אנחנו נמצאים במקום מאוד מיוחד, שמכאן התחילה המפלגה הנאצית להתפתח, והיטלר התחיל לעלות לשלטון יותר ויותר בצורה מסיבית ומהירה, וכל העם הגרמני קיבל אותו בשמחה, מפני שבצורה כזאת הם הבינו שיש להם משימה מיוחדת. הם האמינו במשימה הזאת, הם הרגישו שיש להם משימה כזאת, וודאי שכמו שאנחנו לומדים שאין עוד מלבדו, אז הגיע החשבון בינתיים. ניתן עוד פרק זמן לחזור בתשובה כדי לעשות חשבון הנכון, לתקן את עצמם ולמלות את הייעוד שלהם בעולם, גם כלפי עצמם וגם כלפי כל העולם. אני מקווה שאנחנו נעשה את זה, אמנם שאנחנו מגלים שהיום עם ישראל נמצא ממש כמעט ובאותו מצב כמו שהיה קודם. ולא שמשתנה משהו, יהודים לא רוצים לשמוע על זה שהם צריכים להתאחד, שהם צריכים להביא את העולם לתיקון, שיש להם משימה מיוחדת, הם בעיקר משתוקקים אחרי כסף וכבוד ושליטה, וההיסטוריה חוזרת, וזה מה שאני מפחד. לכן אני נמצא כאן ואני מדבר לכל לב ולב של יהודי שיחשוב טוב טוב למה זה קרה ולמה הבורא עושה לנו כך. כי ודאי שזה בא ממנו ואין לנו מה להסתיר את זה. אין כוח אחר בעולם שיש לו משהו לעשות נגד הבורא. וחוכמת הקבלה אומרת שאין עוד מלבדו, לכן אנחנו צריכים לקבל את כל האנשים האלו, הרשעים האלה כביכול, כמו היטלר, סטלין ועוד כל מיני כאלה, שזה פשוט שליחים מלמעלה כתוצאה מההזנחה שלנו בתפקידנו בעולם, ונקווה שהפעם אנחנו לא נפספס את ההזדמנות.